הבחור שמבקש להיות האיש הכי קרוב אליה. תגידו לה שאם היא לא, היא לא תסכים, אני הולך כאן לנצח. תגידו לה שיש בחור שמבקש להיות האיש הכי קרוב אליה. תגידו לה שאם היא לא, היא לא תסכים, אני הולך כאן לנצח. החיבור כמגע והחום בנשמה, שאיתו אני רף הכי גבוה. החיוך הדומות, המבט הליטוף, ששובים את ליבי כל רגע. היא יודעת שהיא מבקרת אותי, לא יכול לצאת ממנה. מנסה לפתות ומצליחה, כל היום חושב עליה. תגידו לה שיש בחור שמבקש להיות האיש הכי קרוב אליה. תגידו לה שאם היא לא, היא לא תסכים, אני הולך כאן לנצח. תגידו לה שיש בחור שמבקש להיות האיש הכי קרוב אליה. תגידו לה שאם היא לא, היא לא תסכים, אני הולך כאן לנצח. הרגשות של שנינו לא יכול לחכות עוד דקה לפחות, אני חייב לרוץ אליה. היא יודעת שהיא מבקרת אותי, לא יכול לצאת ממנה. מנסה לפתות ומצליחה, כל היום חושב עליה. תגידו לה שיש בחור שמבקש להיות האיש הכי קרוב אליה. תגידו לה שאם היא לא, היא לא תסכים, אני הולך כאן לנצח. תגידו לה שיש בחור שמבקש להיות האיש הכי קרוב אליה. תגידו לה שאם היא לא, היא לא תסכים, אני הולך. שמבקש להיות האיש הכי קרוב.